בסביבותיי, ברוך השם, יש פה רוב נשים. אכן זכיתי להיות בנו של הרב יצחק ניסים, הראשון לציון. זכות גדולה שאני מזכיר אותה ברגש. אני, בשם המשפחה, מבקש להודות לחמת על ההחלטה, להכריז על שנת תש"פ כשנת הרב ניסים. אני רוצה לומר שאני שמח שהמושב הזה שלכם, שההתכנסות הזו שלכם, נערכת בבית יד הרב ניסים, הבית שמרכז ופועל לשמור את מורשתו ולהפיצה ברבים. יישר כוחכם. אני אומר רק עוד מילה אחת. נאמר כשמו כן הוא, ואכן חמת כשמו כן הוא. לא רק חמדה, לא רק חמת, אלא הגורם אשר מפיץ ושומר את שורשיה של היהדות, את מסורת ישראל, את קרנה של מדינת ישראל, כדי שנמשיך את השושלת של עם ישראל מדורות, מדורי דורות ולנצח נצחים. יישר כוחכם, חזקו ואימצו, ויד ויהיה הקדוש ברוך הוא עמכם בכל אשר תפנו, תפרחו ותשגשגו.